קצת ספורט זה טוב לבריאות, לנשמה, שעתיים מוציא קצת אנרגיות, מקום מסודר. זה כיף לא נורמלי, ממש כיף, במיוחד כשמשחקים פה על דשא סינתטי. קווים, שערים, רשתות, הכל מגודר, הכדור לא בורח, זה חוויה. אנחנו בעיקר דוגלים בחינוך, בערכים ומשמעת שאנחנו דרך הכדורגל הרבה יותר קל להנחיל לילדים. במגרש כזה ילד יכול לקפוץ, לרוץ, ליפול ולהמשיך לקום כאילו לא קרה שום דבר. יש פה הרגשה של ביטחון, המקום סגור, המקום מאובטח. הורה יכול להיות רגוע כשילד מגיע לפה. מגיעים פה מחבר'ה מראשון, קריית גת, אשדוד. פה אתה מזמין, אתה יודע באיזה שעה אתה מקבל את המגרש, ואתה יודע באיזה שעה אתה מסיים. מלתחות, שירותים, תאורה מקצועית, דשא שמתוחזק ברמה הכי גבוהה. יש דשא, זה קלאסה, מקום כיף, אווירה של ספורט, זה הכדורגל האמיתי. אנשים יהיו עסוקים בספורט, ולדעתי זה יעשה רק טוב לאנשים ולעיר.